את אורית התחלתי לעבוד איתה בערך לפני שנתיים, שהחלטתי לצאת לעצמאות בתחום הכלבנות. כל התחום הזה של הרשתות חברתיות היה רחוק ממני. לא היה לי מושג, לא היה לי איך לגשת לזה בכלל. אורית קודם כל הרגיעה אותי וידעה איך למקד אותי. כל התהליך של בניית הדף, התכנים, למקד לאיזה לקוחות לגשת, מה אני צריך, מה אני לא צריך. ידעה לעזור לי איך לבנות בעצם שיחות מול לקוחות, איך להוציא את המיטב מכל שיחה. התכנים עזרה לי לעלות מקצועים בכל רמה שהיא. הדפים שלי השתנו בצורה אבסולוטית. אני מאוד מאוד מרוצה מכל התהליך, מכל התהליך ומהמוצר המוגמר שהוא יצר. ממליץ באהבה לכל כלבן, לכל מאלף שחושב להיכנס לתחום. אורית לחלוטין היא הכתובת.